רבנו יונה, וירונדי, ספר, שערי העבודה, ונראה איפה עצרנו. כן, לכאן הגענו למ"ה, ואתה השם אלוהיך, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך. אומר הרב, וזהו שאמר החסיד, אין עבודה כעבוד, אין אחד. ואמר המשורר, עבדי הזמן, עבדים הם. עבד השם הוא לבד חופשי. על כן מבקש האנוש חלקו. חלקי השם אמירה נפשי, מפני שכל מה שהאדם עושה בעבודת השם יתברך, שכרו שמור לו, מושלם לעולם הבא. בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם הזה, כמו שאמרו חז"ל, מצווה גוררת מצווה, זהו שאמרו שכר מצווה מצווה. ואמר יחסיד, אין שמחה כבעל מצווה. רצינו לומר שאין רווח בעשיית מצווה, שאין שיעור למתן שכרה. ועוד אמרו חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה מעשים טובים בעולם הזה, וכל חיי העולם הבא. כאשר בערנו למעלה, וכן לעולם הבא שכרו שמור, שהוא תכלית הטובה הצפונה לעתיד לבוא. טוב, אני אעצור פה רק לרגע. מה הרב אמר פה מילים פילי פלאות. עבדי הזמן הם לבד עבדים. זאת אומרת, עבדי הזמן עבדים הם. היחידים שהם עבדים בעולם זה עבדי הזמן. מה זה עבדי הזמן? עבדי הזמן. וממהר לקנות עוד בית ועוד אוטו ועוד זה ועוד קריירה ועוד... תגיד לי בן אדם, לאן אתה רץ? אין לך מה לאכול? יש. אין לך מה לשתות? יש. חסר לך משהו? לא. אז איפה הבעיה שלך? הבעיה היא בעיית עבדות. אתה התרגלת להיות עבד. ואתה מחפש איפה העבדות שלך תהיה קצת יותר טובה. לשפר את תנאי העבדות, אבל עבד, אתה. זה פשוט מטורף. אני הולך להסתכל על אנשים, ואני אומר, וואו, ברוך אתה השם, אני מקום יכולה שלא עשה אני עבד. שלא עשה אני עבד. תראו, בוא'נה, לאן אתה הולך? מה אתה רוצה? לאכול עם שתי כפיות? לישון על שתי מיטות? מה אתה יכול לעשות לו? הרי החיים כאן הם... בואו תראו אפילו את העשירים הגדולים. הוא כל היום עסוק בעסקים שלו, יש לו זמן ליהנות מהבית שלו, אפילו שהוא בית הכי הכי מפואר. הוא כמעט לא בבית, הוא בחוץ לארץ, הוא במטוסים, הוא בפגישות. אם הוא מגיע הביתה, מי שנהנה מהבית שלו הכי הרבה זה המשרתים, התאילנדים וזה. הם אומרים, אילו נתן לנו את ממונו, דיינו. הם שרים, דיינו עליו. אני אומר לכם, אני הייתי בסביון. הייתי בסביון, היה לי ישיבה ביהוד, אתם יודעים, יהוד סמוכה לסביון. יש לי תלמיד, קוראים לו חיים, אמא שלו עובדת בבית של... טוב, אני אגיד לכם את השם. בבית של גינדי. זוכרים את אברהם גינדי בונה דירות? שנים, שנים, אמא שלו, שנים. אני מדבר איתכם על עשרות שנים. היא מבשלת שמה ומנקה שם ומסדרת שם. אז בגלל שאימא שלו שמה, אז ביקשנו ממנה שתבקש מבעל הבית שירשה לבחורי ישיבה לבוא לשחות אצלו בבריכה. רבותיי, זה בריכה. אי אפשר לתאר איך נראה הבית הזה. זה לא בית, זה ארמון. זה טרסות שאתה נכנס, וקודם כל פינת ברביקו, זה 24 מנגלים. אתה יודע איזה גודל? אתה יורד למטה, אז יש לך מגרש כדור סל חוקי. יורד עוד טרסה, כדורגל חוקי, טניס חוקי, הכל חוקי, השתבח שמו לעד, פה לא עוברים על החוק. מדהים, איזה בריכה, לא התחלה ולא סופלה. בחנייה, רבותיי, אני לא צוחק איתכם, 8 מכוניות, שאתה בכלל לא מכיר את השמות שלהם, שהן מכוניות מטורפות, האוטו עומד והביטוח עובד. אבל הבית, לא בבית. מי שנהנה מהכסף וחוגג, זה כל הזמן הריטריים שם, הם באים פעם, חוזרים, טסים, חוזרים, טסים. אם לזה קוראים להיות מלך,
אני לא רוצה להיות כזה. למה אתה רודף בן אדם? הרי המרדף הזה יום אחד נגמר. יום אחד אתה הולך, והכל נשאר כאן. כל הצער ועם כל הכאב, ועם זה, ככה, סימן שלא בשביל זה באנו לכאן. זה לא הגיוני. רוצה להסתכל על, על הטירוף של בני האדם בריצה אחרי הממון, אני אומר לכם, זה לא אמיתי. וזה יכול להתיר להם את כל האיסורים שבעולם, לשקר ולגנוב ולעשות עסקאות, מה שנקרא, עקיצות. וואו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? בן אדם, תגיד, אתה השתגעת, מה קורה לך? מה אדם חושב? שאם באמת צריך להגיע עד אליו משהו שיוכל לקחת לו את זה? הולך בתום, הולך בטח. צריך להגיע לך פרנסה? היא תגיע. אל תדאג. לנסות לעשות דברים שהם לא נכונים. תדעו לכם, רבותיי, אדם שעושה עסקאות כושלות, זה לא רק שאת הכסף הזה הוא יפסיד. חז"ל אומרים, בא זה וקילם ממונו של זה. זאת אומרת, זה כמו אחד קמצן, אבל הוא טיפש, אין לו שכל. הוא ראה תפוח אחד רקוב, או שניים רקובים בתוך הבסטה של התפוחים שלו, וכואב לו הלב לזרוק אותם, אז הוא מחביא אותם. טיפש, אם תזרוק אותם, אז יהיה בסדר. ואם לא, הם ירגיבו את האחרים. לא הפסד את השתיים, הפסד את השמונים, או מאה, או שהכל יתרכב. תדעו לכם, רבותיי, כסף מקולקל, מקלקל גם את הכסף שבא לך ביושר. אתה מבד הכל. אנשים חושבים שהם חכמולוגים, על מי אתה חושב שאתה חכמולוג? רק הקדוש ברוך הוא עין רואה ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. אתה לא יכול פה לשקר, אתה לא יכול לעבוד על אף אחד, כי אין דבר נעלם ממך ונסתר מנגד עיניך. לכן כל אחד צריך לדעת, רבותיי, כל אחד צריך לדעת ש... משקר לא מרוויחים. יש אנשים שהלכו ביושר גם נגד השכל. שהשכל אומר, בואי נה, אתה הולך להפסיד. אבל אני אהיה ישר. בואו תשמעו, אתן לכם איזה דוגמה, תשמעו סיפור. מהר"ל מפראג. מהר"ל מפראג היה איזה עשיר אחד שחמד אותו לביתו, הוא היה בן 15 שנה, היה גאון. שלח אותו ללמוד באיזו ישיבה, אמר לו, תשמע, בגיל 18 אתה מגיע לפה, אתה מתחתן עם הבת שלי. אין בעיה. ככה סגרו ביניהם. השיר הזה כולם היה רוקד, שהולך להיות לו כזה חתן. אתם יודעים מה, זה מראה מפרק, זה אי אפשר לתאר בכלל. איזה ספרים, איזה עמקות, איזה גאונות, איזה קבלה, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. מראה מפרק זה מביא לה לרעיון, מביא לה לרעיון. והוא המראה מפרק, יושב ולומד. יום אחד, בר מינן, השיר, זה שרוצה לחתן אותו עם ביתו, התחיל להידרדר מצבו, ונעשה עני מרוד. מה יעשה עכשיו? הוא הבטיח לחתן, שיבוא את חתני הבת שלו, ייתן לו סידור מלא, הכל עליי, תלמד תורה, הכל עליי. איזה הכל עליי? אין לו לתת לו אפילו תלית לחתונה. כלום. הוא שלח לו מכתב. תראה, אני רוצה לומר לך. אני מצטער. המצב הוא X, Y, Z. מצבע ככה וכך. הלך. השם נתן, השם לקח, השם השם מבורך. אבל אתה התחייבת להיות חתן שלי, אבל לא בתנאים כאלה. ולכן, אני מסיר את התנגדותי לגמרי מזה שאתה לא תהיה חתן שלי, אתה משוחרר לעשות כחפצך, אתה לא חייב להתחתן עם הבת שלי, כי אני לא יכול לעמוד בהתחייבויות. מהר"ל מפראג שלח לו הודעה ואמר לו, חס ושלום, אינני יוותר על השידוך, אלא אם כן, אתה תהיה הראשון. תמצא לביתך מישהו, אחרי שתגיד שמצאת מישהו, אני אלך, אבל אם לא, אני לא עוזב. טוב, 10 שנים לא מצא מישהו, והוא לא מתחתן, יושב, לומד תורה, לומד כלום. אחרי 10 שנים, רבותיי, הבת שלו אומרת, מה יהיה? מה נשאר? עניים מרודים כל הזמן. הלכה, פתחה לה איזה חנות קטנה, עשה מאפייה. כל מיני לחמים, לחמניות, עוגות, ככה. מוכרת מהיד לפה, קובץ על יד ירבה עוד שקל, עוד שקל. ברוך השם, מתחיל לאט לאט לראות אור. יום אחד, יש שם מלחמה, והחיילים חזרו במלחמה נאובקים. שבורים ורצוצים. חיילים גויים. חייל היה רעב מאוד, אחד החיילים. בלי שאל, בלי כלום, מה הוא רואה אותה עם מטר, יהודיה, יש לה, ילדה יהודיה, פחד מנה. לקח את הכידון שלו, נעץ באחד הלחמים שלה הגדולים, לקח והתחיל לאכול. התחילה לבכות לו, תשלם לי על הלחם. זה האוכל של הבאבא שלי ואימא שלי, אין לנו מה לאכול, אני מתחננת אליך. מה אני אעשה, אני רעב. אין לי כסף לשלם לך. מה את רוצה ממני? אני לא יכול, אני רוצה שאני אמות. אני רעב. יודעת מה? רגע. אין לי כסף, יש לי פה שתי עוקפים.
מה אני צריך שתיים? קחי עוקף אחד בשבילך, ולכי. בום, זרקת עוקף לתוך החנות שלה. טוב, אולי נמכור את זה. איך שהיא מתקרבת לעוקף, רואה שזה נקרא, ונשפחים מזה כמויות של מטבעות זהב בטירוף. היא הלכה להורים שלה וסיפרה להם. אבא שלה אמר, תראי איזה צדיק החתן הזה. הוא לא ויתר, והשם נתן, הוא שלח לו מכתב, אמר לו, תגיע. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שלח. וכך היה שהתחתן בעושר. אף אחד לא יודע מאיפה הישועה שלו צריכה להגיע. אדם לא צריך לחיות בשקר. יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב. תראות יעקב אבינו שהיה בבית של לבן, בן אדם הכי שקרן עלי אדמות, משקר אותו בלי הפסקה, מבטיח לו את... עצם העובדה שהוא מבקש ממנו בכלל לעבוד 7 שנים על הבת שלו, שהיא בכלל אחיינית של יעקב אבינו, היא הבת של אח של אמא שלה. מטבע הדברים הגדולה לגדול הקטנה לקטן זה מטבע הדברים, אולי צריך ככה לקחת ממנו כסף. זה כבר בפני עצמו תמוה. הוא לוקח לו 7 שנים, ומתי זה זמן מטורף. כמה תחשבו, כמה בן אדם היה מרוויח ב7 שנים? כמה מרוויח? קחו אפילו 5,000 שקל לחודש. אדם מרוויח דלפון. שזו לא עבודה של יעקב אבינו. תעשו 5,000 בחודש. כמה זה? 60,000 בשנה? תעשו 60,000 כפול 7, תראו לאן אתם מגיעים. פחד אימים. כל זה, הוא עובד. וזה לא נגמר. הוא עבד עליו, הביא לו את הבת השנייה. הלא ברחל עבדתיך, ולא מרים איתני. תראה, לא יעשה לכם במקומנו. מלא שבועה זאת, וניתן לך גם את זאת. עוד 7 שנים. 14 שנה עובד על 2 בנות, שאחד מהם בכלל רוצה. אני לא יודע אם יש עוד בן אדם בעולם שעומד בניסיון הזה מול אדם כזה. מי יכול להישאר שלב ונינוח ולהמשיך לעבוד את חמיו, שזה חמיו, כאילו לא קרה כלום, ולהישאר נאמן על פי הלכה. שום תזוזה. הייתי ביום החלה ניחורת וקרח בלילה ותידד שנתי מעיניי. ישר. זה לא משנה שאתה לא ישר, אני הייתי ישר ונשארתי ישר. אני לא שומר על יושר שלי בגללך. שומר על יושר שלי כי הוא אמר לי לשמור על יושר. אנחנו לא שומרים דבר מצוות כי הוא שומר. לא. אנחנו שומרים כי כך ציוונו בו הקדוש ברוך הוא. זה מה שעשה יעקב אבינו. איזו עוצמה של בן אדם. המדרש אומר, בוא תראה כשיעקב אבינו רב עם לבן. רב. איזה מריבה. אתם יודעים איזה הרגשה הזאת? איזה הרגשה נוראה הזאת. לבן רודף אחרי יעקב. וישמע לבן כי ברח יעקב. ברח? ועשיתי דיבור ממך, אני חייב לך משהו. סיימתי לעבוד, אני הולך הביתה. הוא לוקח איתו אנשים, ורודף אחרי יעקב, ומטרה להרוג אותו. הרמי עובד אבי, ביקש לבן לעקור את הכל. בא אליו, הקדוש ברוך הוא בחלום הלילה, ואומר לו, ישמר לך מדבר עם יעקב מתעובד רע. תשמע, דיר בעלך, אתה לא רוצה למות? תרגע. מגיע ליעקב, ואומר ליעקב, למה ברחת? למה נחבאת לברוח? ותגנוב את אלוהי? ותנהג את בנותיי כשבויות חרב? איזה צדיק, הוא דואג לבנות שלו. לא יאמין, לא להאמין. ולמה לא אמרת? והשלחך בתופים ובחינור? מה? היום יש לך צברית דלטרש. תגיד לי! ימח האסמק שקרן! ויעקב מסביר לו. כי אמרתי פן תגזול את בנותיך מאימי. לולי אלוהי אבי, אם הקדוש ברוך הוא לא בא לך בחלום אתמול, כי אתה רקם שנחתני. רקם? זה רקם מן העולם, הוא היה הורג אותו. הוא היה הורג אותו, הוא הורג את האישה, את הבנות שלו, הוא הורג את הילדים. לבן זה לא בן אדם שאפשר לדבר איתו. כשהוא מגיע לכסף, הוא הורג את כולם. זה לא משנה שזה הבנות שלו, זה לא משנה שזה נכדים שלו, זה לא מעניין כלום. רבותיי, לבן לא מפסיק. לא זו, אף זו. אתה יודע מה הוא עושה? אחרי שהוא התלכלך כל כך עם יעקב בצורה כזאת מכוערת שהוא רודף אחריו להרוג אותו, הוא אומר לו, יש לי בלי עלי ידי לעשות עם אחרם רע, הוא הולך והתחיל עכשיו לחטט לו באוהלים לראות מה הוא גנב. אתם יודעים איזה הרגשה הזו? רואה, נתתי לך את החיים שלי. אני עבדתי בשתי הבנות שלך על פרש, 14 שנה. אתה מבין? כל העושר שלך זה ממני, ואתה אמרת, ניחשתי, ויברכני אדוני בגללך. תדע לך, מרגע שהגעת לפה, נהיה לי ברכה, פתאום נהיה לי בנים, היה לי רק בנות. מרגע שהגעת לפה, והצון שלי פרץ לרוב, נהייתי מיליונר.
הוא בעצמו לא נתן ליעקב כלום. הוא לא שינו לו שקם. כל מה שהיה ליעקב זה היה בסך הכל מהצון השבורות, השבורות של לבן השאיר לו, שמזה יצאו עקודים, נקודים וברודים, והשם עשה לו נס והכל גדל ופרח. הוא מחטט באוהל לאה, הוא לא מוצא כלום. הוא עובר לאוהל רחל, הוא לא מוצא כלום. בירב יעקב בלבן. אותה יעקב, הוא הגיע לו עד פה. בואו נשמע איך יעקב עצבני. שבר בקבוק ערק, הוציא את החנג'ר, מה הוא עשה? השתגע, ראה שחור, לא ראה בעיניים. רבותיי, אם זה היה מישהו אחר, זה כבר היה לי בהתחלה היה קורה הפיצוצים האלה. עד היום יעקב לא עושה כלום. תשמעו מה אומר לו, וירב יעקב בלבן. תן לי רגע חומש, אני רוצה לקרוא את המילים האלה. אני רוצה להראות לכם מה המדרש אומר. תראה כשיעקב כועס, מה הוא אומר? לא תראו שם כללה אחת, מישהו אחר, יבח שמך. אני לא יודע את הסטים של הכללות האלה שיש שם. אתם יודעים, יש סטים, שם ירחם, שמור ויציל. אבל בואו תראו את הלשון, מה אומר המדרש. מה יעקב אומר כשהוא עצבני על בן אדם שהגיע אותו 20 שנה? 7 שנים בשתי בנותיו, בכל בת 7 שנים, דהיינו 14 שנה בשתי בנותיו, ועוד 6 שנים בצונו. 20 שנה, זה לי 20 שנה בביתך. בואו תשמעו מה אומר לו יעקב. בואו נראה. בואו נראה את הלשון. בואו נקרא. וירב יעקב, ויחר ליעקב, ויחר, וירב בלבן, ויען יעקב ויאמר ללבן, מה פשעי? מה פשעי? מה חטאתי כי דלקת אחריי? מה אתה? מה זה? כי מששת את כל כלי. מה מצאת? מכל כלי ביתך. מצאת פה איזה מחט? תראה לי משהו אחד שלקחתי ממך. אני דתי, אבל דתי עם גנבים. מה לעשות? מאז ההיסטוריה, לבן אמר שאנחנו גנבים. הגנב הכי גדול קורא לך גנב. ככה זה עובד. שים כה נגד אחי ואחיך והוכיחו בין שנינו. בוא, שים על השולחן, תראה מה גנבתי. הנה, אחי ואחיך. זאת אומרת, הילדים שלי ואלה שאתה הבאת איתך כל הג'מעה של המלאכים האלה. זה 20 שנה אנוכי עמך. רחליך ואיזיך לא שיקלו. אף פעם צון שלך לא הפילה. אין נפלים. יעקב מטפל בהם טיפול מטורף. אלי צונך לא אכלתי. אין מצב שהיה משהו שאני לקחתי שלא מגיע לי. טרפה לא הבאתי אליך. אין מצב שנטרף. לא, אתם יודעים מה זה 20 שנה רבותיי? בצון לא דובים, לא זאבים, לא עריות. זה יש שם. אין מצב, אף אחד לא נטרף. אנוכי החתנה מיידית לבקשנה. תדע לך אם זה היה באמת חיסרון כזה? אני הייתי צריך לשנם את זה. גנובתי יום, גנובתי לילה. תדע לך ביום, בלילה הכל עליי. הייתי ביום מחלה ניחורת. אתה חושב שכעבדתי כאן? ביום קור אימים, זה מדבר. זה קיצוני, ביום חום אימים. ביום מחלה אני חורב, חורב זה חום, וקרח בלילה, ותדעת שנותי מעיניי. לא ראיתי שינה בשנים הללו. זה לי 20 שנה בביתך, בתיך 14 שנה בשתי בנותיך, ושש שנים בצונך, ותחלף את משכורתי 10 מונים. 10 מונים, אומרים חזל, זה 100 פעם. כל פעם שאומר לו, נקודים, נולדים נקודים, לא, לא, ברודים, לא, לא, מה אתה משוגע? זה הבן אדם. לולא אלוהי אבי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה רקם שילחתני. עתוני ותגיע כפי ראה אלוהים ויוכח חמש. תשמעו את התשובה של לבן. זה כל כך אופייני. זה כל כך אופייני לאנשים שהם נגד תורה. שמעו מילים. ויען לבן ויאמר לי יעקב. איזה התנצלות, שמעו. תראו באיזה קרירות. הבנות בנותיי. מה? אתה רואה את הבנות האלה שלי? איך שלך? עבדתי עליהם 14 שנה. הרי אפילו אם לא הייתי עובד, הייתי מתחתן עם שלי. היא כבר לא שלך. 14 שנה גם עדיין שלו. זה שלו. והבנים בניי, והצון צוני. מה? ראיתם פעם אחד עבד אצל מישהו בעבודה 20 שנה, מהכסף הזה הוא קנה בית, הוא בא אליו, אתה יודע, הבית הזה שלי. אתה קנית את זה מהכסף שאני נתתי לך. מה אתה הבאת לי בחינם? אני עבדתי, זה דייה שלי. קיבלתי כסף על עבודתי. מה הולך כאן? וכל אשר אתה רואה, לי הוא. מה? רבותיי, אל תחשבו שהוא אומר את זה, הוא חושב את זה והוא חי את זה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, כל שאתם רואים מסביב, שמדברים כנגד הישיבות וכנגד הזה, תגיד לי, כמה כסף אתם משלמים על כדורגל, על כדורסל, על כדורעף, על מבט לחדשות, על כל הערוצים? כמה כסף? מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. שמגיעים לכבשת הרש,
הבנים בניי, הבנות בנותיי, צונצונים, חשבת רליהו. אתם לא יכולים כספים ייחודיים לחרדים, זה פשוט נורא והיום. תגיד לי, מה, אני לא אזרח כמוכם? לא, אתם לא עושים צבא. טענה מגוחכת. אתם יודעים כמה חרדים, כי הם עושים צבא. אתם יודעים כמה חרדים משלמים מיסים? אתם יודעים איזה כוח עבודה זה יש אצל החרדים? אתם יודעים, עושר עד זה של מי? של החינוני? של החסידים. אתם יודעים כמה רשתות קנייה, מזון, חנויות של צורפות, של מה שאתם לא מדמיינים, רבותיי, אנשים עשירים ברמות שאתם לא מתארים לעצמכם. הם משלמים ים של, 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 של מיסים למדינה. למה אתה חושב שלך מגיע יותר ממני? זה עדיין לא הבנתי. למה אם יש כסף למדינה, כספים ייחודיים לשטויות ולהבלים הללו, מיליארדים שישחקו כדורגל, אין כסף להקים מקווה טהרה, אין כסף לעשות בית כנסת, אין כסף לדאוג לכוללים, לישיבות, לתלמודי תורה, למה? זה שלכם? מה אתם בלבטים? מה קניתם את זה? מאיפה זה נהיה שלכם? מי אתם? אבל זהו זה רבותיי. זה אדם צריך לדעת. החשעה? כל מוחו בעולם הזה. ובואו נשאל שאלה מעניינת מאוד. לכאורה עשיו צודק. לעשיו יש טענה על יעקב. פרשת שבוע הזאת אנחנו נקרא. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו, ארץ השעיר שדה אדום. מה זה מלאכים? מלאכים ממש. בדרך כלל מלאכים זה שליחים, פה מלאכים ממש, מאלה שלפניו, דיינו שנעשו במצוות שלו. ויצב אותם למור, ציווה אותם. קוטו בירון לאדוני לעשיו. כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי, ואחר עד עתה, דה לך הייתי אצל לבן, התאחרתי עד עכשיו, ויהי לי צאן וחמור, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, וישליחה להגיד לאדוני לצוחן בעיניך. רבותיי, בואו נדלג על זה, עשיו מגיע, יעקב התכונן לתפילה, דורון, מלחמה, מגיע עשיו. באחד הדיבורים של יעקב עם עשיו, עשיו אומר לי יעקב, מי אלה לך? מה זה? מה זה מי אלה לך? רש"י אומר, מי אלה לך? מי אלה להיות שלך? מה זה, רוסית? מי אלה להיות שלך? מה רש"י הסביר פה לרוסים? לא נראה לי. אתם יודעים מה זה מי אלה לך? מי אלה להיות שלך? אדוני, אתה עברת על ההסכם שלנו. איזה הסכם? היה בינינו הסכם. כתוב שיעקב אבינו ועשיו היו בבטן, כתוב והתרוצצו הבנים בקרבה. מה זה והתרוצצו? אומרים חז"ל, מריבים בנחלת שני עולמות. יעקב ועשיו רבים בבטן על נחלת שני עולמות. יעקב אומר, אני רוצה העולם הזה, עולם הבא, ועשיו אומר, אני רוצה העולם הזה. לחצו ידיים, וזהו. עשיו לקח עולם הזה, יעקב עולם הבא. עשיו בא, מי אלה להיות שלך? בואי נזה, עולם הזה. אנחנו עשינו דיל, שאתה אין לך עולם הזה, שרק עולם הבא. אז איך יש לך עולם הזה? אז אתה לא עומד בהסכם. אם ככה, אני יורד מההסכם. אני יורד מההסכם, אז פה משהו לא תקין. ואז יודעים מה התשובה. מי שיש לו עולם הבא, את זה עשיו לא ידע, יש לו עולם הזה. מי שיש לו עולם הזה, אין לו עולם הבא. פרשת בחוקותיי. אתם יודעים שיש כלל שאומר, שכר מצווה, באי אלמא לקה. אי אפשר לקבל שכר של מצוות בעולם הזה. אין. למה? מה הבעיה? שכר של מצווה, אני רוצה. מה הבעיה? אתה אומר שמצווה אחת שווה יותר מכל העולם הזה. מצווה הכי קטנה שווה יותר מכל העולם הזה. אז איך השם ייתן לך שכר של מצווה בעולם הזה? אין מקום, זה לא מספיק. הרי כל העולם לא מכיל אפילו מצווה אחת. לכן אי אפשר, תקבל את זה בעולם הבא. פעם מישהו שאל, אז תגיד לי כבוד הרב, שווה, לא שווה, אני מסכים, מה אתה רוצה? אני מסכים, אני בא, חותם. אני אומר לקדוש ברוך הוא עכשיו לידך כבוד הרב, אני מוכן לפרוט מצווה אחת של נרות חנוכה. יום אחד הדלקתי, וואלה, אני מוכר אותה. אני רוצה עכשיו, אתה אומר, שכר מצווה לקה? בעולם הזה אי אפשר לתת? אני מכפד, אני מוכן, מה אכפת לך? אני מוכן. תן לי! 10 מיליון דולר, וואלה, מבקש הרבה. וואלה, מיישר לי את הגב, כבוד הרב, עליי, אני מוותר על מצווה. שואל שאלה טובה. מה עונים לו? כך הוא אמר. הסתכלתי עליו וצחקתי. אמרתי לו, אני אמשול לך משל. סייעתא דשמיא. אמרתי לו, אני אתן לך משל. סייעתא דשמיא, תראו איזה יופי. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה. ילד,
אתם יודעים, דתיים תמיד עונים בשאלה. אתה שואל שאלה, אתה מקבל שאלה חזרה. וככה עובד. שואל שאלה, אתה מקבל שאלה. פעם מישהו אמר לרב, תגיד לי, למה אתם עונים בשאלה? אמר לו, למה לא? גם זה שאלה. אז הוא אומר, אני רוצה לפרוד. משל, למה הדבר דומה? אני שואל אותך שאלה. ילד הלך בבוקר, ילד בן 8, הלך בבוקר לבית הספר, אבל הוא רואה שהשעון עדיין מוקדם. הוא יצא ב-20:08, הוא כבר קרוב לבית הספר, ואז יעשה שמה. היה שם גן ציבורי, הוא ישב בגן, התחיל לסרק בחול, גלת שבו מגלצ'ה, ופתאום אינו צדה, משהו נוצץ, משהו ככה מסנבר אותו. אומרים, הוא חושב שזה ג'ולה. הוא שם את זה בכיס. הוא לא יודע שמה שהוא הרים, זה יעלום ששווה 10 מיליון דולר. הוא שם את זה בכיס, לא יודע, איזה זה, הלך לבית ספר, חזר מהבית ספר, הגיע בדרך חוברים הביתה, אתם יודעים, תמיד אני זוכר שהיינו ילדים, היינו נכנסים לקיוסק רק להסתכל. כשהיינו ילדים לא היה כסף, היינו עניים. אבל היינו עניים. אני הייתי רק מסתכל על העשירים, איך אוכלים באפלה. מסתכל עליהם, איך מביאים בקבוק קולה מזכוכית, אז לא היה פחיות וקשקושים. פחית קוקה קולה עם הכתר למעלה, פותח לו, והוא שעושה לו סוגר. ילדים הולכים למות. היום ילד, זה מעריך, לא מעריכים כלום. אנחנו היית הורי ילד עם קופלת, היית מתקפל כולך. איפה יש לה בקופלת? אגוזי, טוויסט, איזה שמות. וואי, תמיד. לא משנה, הילד הזה נכנס לזה, וכמו כל הילדים, בלבל המוכר את המוח. כמה זה עולה, וכמה זה עולה, כמה זה הבמבה, כמה זה הביסלי, כמה זה הדוריטוס, כמה זה הצ'יטוס, כמה זה פיטוס, בלבל אותו מוח. תגיד לי, ילד, באת בבית, אמר, כסף? לא, אין לי כסף. הוא אומר, מה זה? זה שוקובו. כמה עולה ארטיק הזה? אין לך כסף, לך מפה. מה, אתה יודע מה? אני כל כך רוצה ארטיק, בוא נעשה החלפה. תראה, אני מצאת היום ג'ולה, קח אותה, תביא לי ארטיק. הוא אומר, תראה לי? האיש הזה לא היה פרייר, הבין קצת באבנים, מסתכל, אומר, פוינה, הילד הזה לא יודע מה הוא מחזיק ביד. זה שכונה. מה שיש לו ביד זה שכונה של דירות. אומר לו, ילד, בוא, אתה יודע מה? הג'ולה הזאת מאוד מצא חן בעיניי, ואנחנו נעשה עסקה. אני לא אביא לך ארטיק אחד. אני אביא לך מלא. הוא לוקח את האוטו שלו, מעמיס אותו באגוזי, בארטיקים, במיסטי. מפוצץ את האוטו ומביא לו הביתה. יצא גבר, אחלה גבר. ההורים לא מבינים מה קרה. כשהם שואלים, הילד מספר להם. נדלק להם נורה אדומה. הם בודקים והם מבינים שהילד שלהם נתן לאדם הזה בשביל סחורה ששווה אולי 5,000 שקל. יהלום ששווה מיליוני דולרים. אני שואל, האם ההורים האלה יתבעו אותו? כן. על מה? אדוני, הוא רצה, הוא הסכים לעסקה, אני הסכמתי, מה אתם רוצים? נכו הביתה. יש טענה כזאת בעונה? לא. למה? הוא ילד. אדוני, זו עונה לכל דבר. הוא ילד, הוא לא מבין בעסקאות והוא לא מבין מה זה יהלום. הוא בשביל ארטיק יכול לתת לך גם מיליון דולר, כי הוא לא יודע מה זה מיליון דולר. איך אתה עושה עסקה עם ילד? אתה פושע, אחד כזה רבותיי נכנס לכלא. עכשיו הבנו, אני חושב קצת. רבותיי, אדם בא ואומר, אני מוכן לעשות עסקה עם הקדוש ברוך הוא. איזה עסקה אתה עושה? קרה מצווה אחת, תגיד לי. כשאתה, הקדוש ברוך הוא נראה לך לא נאמן חלילה. אתה תעלה לשמיים ויראו לך שהביאו לך 100 מיליון דולר בשביל מצווה אחת. הרי אתה תבכה ואתה תגיד, איך עשיתם את זה? זה לא פייר, זה לא כן, מה זה 100 מיליון? אתה צריך לך, מה זה מצווה? הלו, אין אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אתה לא מבין מה זה מצווה. אנחנו לא מבינים, המוח שלנו קטן, אנחנו מבינים עולם הזה. זה השפה שלנו. אבל צריכים לדעת רבותיי שיש מעבר. יש מעבר לעולם הזה. את זה יעקב אבינו חי, בפרשת בחוקותיי כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. שימו לב, מה התורה אומרת? בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. ואת מצוותיי תשמרו, תקיימו את המצוות. ונתתי גשמכם בעיתם. איפה הגשמים שלנו? הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. מה זה? זה קיץ זה. ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו. וישיג לכם דיישת בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לסובה, וישבתם לבטח בארצכם. איזה הבטחות! רבותיי, מה זה? זה שכר של מצוות? כולם שואלים. הרי שכר מצווה בעיה על מלאכה, אין שכר של מצוות. אז איך אתה מבטיח לי? נתתי גשמכם בעיתם, זה עולם הזה. לפני רגע אמרת שאין שכר של מצוות בעולם הזה. זה השאלה של עשיו. הלו!
אני קיבלתי עולם הזה, אתם קיבלתם עולם הבא, אל תיגעו פה בכלום. רבותיי, תשובה פשוטה. אני אשאל אתכם שאלה. יש לך היום פועל. בואו לא נדבר לפי החוקים שלנו, אני יודע מה החוקים שלנו, אבל החוקים שהגמרא מביאה במסכת סוחרת הפועלים בפרק בבא מציעא. אדם שסוחר פועלים, תקשיבו טוב מה זה תורה. אדם שסוחר פועלים, והם עובדים אצלו, חייב לתת להם לאכול. כמה צריך לתת להם לאכול? כמה שלא ייתן להם, אפילו כיזת סעודת שלמה בשעתו, שעת מלכותו לא יצא ידי חובה שהם בני אברהם, יצחק ויעקב. שמעתם? זה חובה של בעל הבית להכיל את הפועלים שלו. לכן אומר להם, אני תהיו פועלים שלי על מנת שאין לכם עם מי, אלא לחם ומים, הוא מכבד. רבותיי, אני שואל, האם אדם שקיבל מהבעל הבית שלו ארוחת בוקר, בעל הבית יכול להגיד לו, תשמע, זה היה המשכורת שלך? ממש לא. האוכל זה תלק שתוכל לעבוד. שהקדוש ברוך הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם ונתתי כשמכם בעיתה, זה רק שכר של פועל בשביל ש... זה לא כסף, זה לא שכר, זה רק בשביל שתוכלו לקיים את המצוות. אדם יכול לקיים את המצוות אם הוא לא אוכל, אם הוא לא יושן, אם יש לו מלחמות, הוא לא יכול. אז את זה אני עושה לכם. אז זה לא עולם הזה, חברים. זה הרחיתימצי, זאת אומרת, זה אפשרות כדי לקיים את התורה והמצוות. עשיו אצלו בפועל זה השכר. מה אכפת לך אתה קורא לזה? בתכלס, מי שיש לו עולם הבא, יש לו גם עולם הזה. שיוכל לקיים את המצוות. ועשיו, יש לו רק עולם הזה. זה מה שאומר הרב. תדע לך. צדיקים בארצם ירשו משנה. בעולם הזה הורשים משנה. משנה זה שניים. כמו לחם משנה, פעמיים. עולם הזה ועולם הבא. הורשעים משנה שברון שברם. שני שברים. שבר בעולם הזה, שבר בעולם הבא. חורבן על חורבן. אדם צריך לדעת. עזבו עכשיו עולם הבא, כן. עזוב. אני מדבר על עולם הזה. רבותיי, אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא, יש לו שלוות נפש. הוא לא מנסה לעקוץ אף אחד, הוא לא מנסה להשיג כסף במרמה וכולם המוח שלו תרוץ, הוא לא מנסה בקיצור להיות יותר חכם מהמציאות. הוא שם את עצמו על הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, אתה תנהל אותי. השם מרועה אותי מעודי ועד הנה. אתה בעל הבית שלי. השם רועי לא יחסר. מזמור לדוד. השם רואי לא יחסר, בינו דושי הרבי ציין, ניהלו מנוחות דנאליני, אפשר שאוהבין חיים מעגלי צגלי משהו, גם גר גצל מוות לא יראה כי אתה עימדי. אין לו פחד, אין לו, הוא כל הזמן דבוק, הוא יודע, יש מישהו שומר עליי כל הזמן. אז הוא לא פוחד בכלום. הוא לא פוחד בשום דבר. אתם יודעים, היה פעם איזה יהודי אחד, היה הולך בדרך. מה קרה שם? היה איזה כומר, שהכומר הזה החליט להתעלל ביהודים. הלך למלך, אמר לו, אני למדתי את כל התורה שלהם, הכל אני יודע, תביא אחד הכי גדול שלהם ואני אתווכח איתו. אני אתווכח איתו בתורה ונראה מה הוא ידע לענות לי. אם הוא ידע לענות, טוב. אז היהודים יישארו פה ואת הכומר יארגו, ואם לא יארגו את הכומר והיהודים ילכו משם. היהודים ישבו בית הכנסת, בחרו, צרכו לשם, מי יודע מה מכין להם, מה הרשע הזה זומם. פחו, לא ידעו את מי לשלוח, מי יודע מה הוא ישאל, מי יודע מה הוא ינסה לשקר. הגיע איזה יהודי אחד, תמים, לא יודע כלום מה החיים שלו, בא לבית הכנסת, לא כולם בוכים. אמר, מה קרה? מה תשעה בא ואני לא יודע? הוא אומר, לא, סיפור לו כך וכך. אבל מה? אני הולך להתווכח עם מקום. אני הולך להתווכח עם מקום. הרב, אומר לו, תגיד, אתה השתגעת, רבנים פחדים, אתה תלך... אמר לו, הרב, זה הבעיה שאני מפחדי, אני לא מפחד. אני לא מפחד באף אחד, שיזרקו אותי לאש, מי שיכול להתעסק איתי, אני עם השם. אני לא מפחד, הרב, אתה לא מבין. אני הולך, אני צוחק כל הדרך אל הבנק. אבסוט מהחיים, שר כל הדרך. הרב אמר, השתבח שם הולד, כזו תמימות, כזו אמונה, סע. מי יודע, שלח אותך הבורא יתברך. מגיעים לשם, כל היהודים מסביב, גויים. נו! אומר המלך, הכללים ברורים. אסור להגיד לא יודע, מי שאומר לא יודע, כלשון, לתוך האש. שם המדורה גדולה. הכומר אומר ליהודי, כאילו תתחיל אתה לשאול שאלות למה הוא בטוח בעצמו, הוא יודע הכל. אסור להגיד לא יודע, הוא יודע לענות על הכל, הוא ממש גאון, הוא למד אצל יהודים. אומר לו, תגיד לי, מה פירוש הפסוק? ואנוכי לא ידעתי.
מה נורא המקום הזה, אין זה כי בית אלוהים, וזה שער השמיים. איך כתוב שם? אכן יש אדוני במקום הזה באנוכי לא ידעתי. מה זה אנוכי לא ידעתי? הוא אומר לו, לא יודע. זרקות אולי יש. הוא בסך הכל ביקש ממנו פירוש, ואנוכי לא ידעתי. מה זה ואנוכי לא ידעתי? מה הפירוש? לא יודע. אז הוא הסביר את הפירוש. אבל הוא אמר לא יודע. אז הוא נהיה קבב. עזב, השתגע. וואלה. יצר נוקאוט. כאילו, הוא בא, קרא ליהודי, תשמעו, תשמעו תמימות. תגיד לי, מה עשית שם? הרב, אני אגיד לך את האמת. אני בקושי יודע לדמוד. הייתי בבית ספר, בקושי גמרתי בית ספר, אבל אני אגיד לך את האמת. תחזבתי מהרבנים. כן, פעם שאלתי את הרב, מה זה ואנוכי לא ידעתי? אמר לי, לא יודע. הרב לא יודע. הלכתי לרב יותר גדול, אמר לי, לא יודע. הלכתי לרב העיר, לא יודע. הלכתי לשוחט הגדול, לא, אף אחד לא יודע. אמרתי, וואלה, כל המפגרים, כל הרבנים, לא יודע, הטמבל הזה ידע. לא ידע, עצי, נפל. הוא חשב שהרבנים לא יודע. אבל הוא יודע שהרבנים הסבירו לו את הפסוק, אבל הוא הבין שהם לא יודעים. מה זה הכי לדע? לא יודע. לא יודע. אלא כנס לאש. הוא תמימות של בן אדם שהולך עם השם, לא פחד מכלום. תמיד ראינו בכל הדורות את התמימים והפשוטים הללו שדרכם היה ניסים ונפלאות. אבא, אין לו קושיות ואין לו תירוצים, הוא הולך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. אדם מנסה לעשות פטנטים, לעזור לקדוש ברוך הוא להתפרנס. עוד איזה פטנטים ירחם השם של שקרים, של הונאה, של גניבת דעת, השם יצילנו. זה אסור. אדם מוכר רכב, צריך לגלות לקונה את הליקויים שיש ברכב. אל תשקר. אוי ואבוי, אל תשקר. אתם יודעים, אני אספר לכם. וואי, אין לי סיונות, אני בחיים, אתם לא מבינים. יש כאלה שרואים אותי בתור רב, אז הם מנצלים את זה גם איך לעקוץ גם את הרב. פגש אותי מישהו, אמר לי, הרב, אתה יש לך משפחה, אני חייב להביא לך, יש לי אוטו, דברים כאלה, הביא לי אוטו, רבותיי, זה היה סיטרון ג'אמפי, מי שיודע איך זה נראה, גדול, דיזל, 7 מקומות. אחרי זה, שקניתי את האוטו, הוא אמר לי, תשמע, אין דברים כאלה, אוטו, מתמימות, כמו טיפשות, יותר נכון, קניתי את האוטו הזה, שהלכתי לבדיקה אחר כך במוסך של, של, של סיטרון, אמרו לי, האוטו הזה מורכב משמונה מכוניות. אתה לא מבין מה עשו פה. נסעתי באמצע הכביש, נפל לי המנוע באמצע הכביש. אתם לא מאמין, אין משהו שלא קרה לי באוטו הזה, פשוט הזיה. בקיצור, מה אני אומר לכם? סדרו, לקחתי, תיקנתי, שילמתי, הפסדתי, אל תשאלו. יום אחד אני רואה מזגן לא עובד, הלכתי למישהו, אומר לי, תגיד לי, מי שם לך את הצינור הזה? זה צינור של טרקטור, זה בכלל לא צינור של מזגן. החליף צינור. מה אני אגיד לכם? לא להאמין מה שאני עברתי. הלכתי לראות מה עם הברקסים, אמרתי, תשמע, אסור לך לנסוע עם זה, יש פה ברקסים בכלל שלא שייכים לאוטו הזה. מה זה הגודל הזה? זה ברקסים של משאית? מי שם את זה פה? קיצור, לכם דברים הזויים. יום אחד הייתי נותן שיעורים ביהוד, אז הגעתי לאיזה בית כנסת, היה שם אחד מהחבר'ה הטובים. עוד הרב, מה קורה? וואלה, שמעתי מישהו עשה איתך טעות. באמא שלי, כבוד הרב, היום, עכשיו, אני פותר את זה. תן לי את הטלפון שלו, אני מחזיר לו את האוטו עם כנס. בשנייה, האוטו חוזר לבן אדם שעבד עליי, ואני מקבל גם כנס, וכנס יכול להיות 50, 100, משהו יחליט. אף אחד לא יכול לדבר איתם. אתה משלם, כמו תת הלב, אתה מטפל בורח הביתה, גם שלא ישברו לך את הראש. אמרתי לך, חמודי, אני אגיד לך משהו. אל תיפגע. תודה רבה קודם כל על הרצון לעזור, אבל אני אגיד לך דבר אחד. אני לא הלכתי ללמוד תורה ולהיות בן תורה ועבד השם, כדי להשתמש בשיטות של רחוב. אם הייתי שם, הייתי שם. אני לא שם. מי שגנב לי את הכסף, הוא יבוא ממקום אחר. אל תדאג משם, הכל בסדר. לא מבין, אני רוצה לעזור לך. אמרתי לו, אוקיי, הבנתי, אבל זה לא הדרך שלנו, זה אסור לפי תורה. וואלה, תיקח את הטלפון שלי, לכל שעה, תקשר, אני מבטיע לך, זה יבוא על פתרונו. אמרתי לו, השם ישמור אותך, והשם ישמור אותי ממך גם. מי מתעסק עם דברים כאלה? תגיד לי, שזה הלכתי ללמוד תורה, של להיות ברחוב, להזמין עבריינים? תגיד לי, איפה אני חי? הלו, יעקב אבינו, איזה צעקות, מה אמר? זה לי 20... מה הוא אמר? לא מתעסק. רבותיי, יותר מזה אני ממשיך לכם. המשכתי, הלך לי טורבו באוטו הזה. אני אומר לכם, כל שם הדבר, כל שם המחיר בצבע. וגם האוטו לא אצלי, כל הזמן במוסכים, ואני רק משלם עליו כסף. סופו של דבר אמרתי, ריבונו של העולם, זהו, לא תקום פעמיים צרה, די.
קחתי את האוטו, הלכתי למגרש בפתח תקווה, אחד שאני מכיר אותו, צ'יקו, אמרתי לו, שמע צ'יקו, קח את זה, מבחינתי זה בא לי ראי ובא לי מצא. נראות את האוטו, זה מקבל עצבים. אני לא רוצה את האוטו. תמכור אותו עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שנה, עוד שנתיים. אומר לי, תשמע, אבל אני חייב פה לשקר. תראו, מה זה? אין שקרים. אתה אומר לבן אדם בדיוק מה באוטו. אומר לי, אף אחד לא יקנה. אין דברים, אף אחד לא יקנה. שלא יקנו, שיעמוד אצלך פה, בסוף תשים ילדים בגן שישחקו. זה לא מעניין אותי. הוא היה עמום. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני את התורה ואת העולם הבא שלי לא מוכר בשביל אוטו. אוטו הלך, אוטו יבוא. כסף הלך, כסף, זה לא המודד. רבותיי, עברו 5 חודשים. בא מישהו, רוצה לקנות את האוטו, מתגשר, אומר לי, תשמע, הוא חם על האוטו. הוא מוכן לקנות בלי בדיקה. אמרתי לו, אתה לא מוכר לו את האוטו בלי בדיקה, ואתה גם אומר לו את כל הבעיות שיש באוטו, יש בדיקה מלפני כן, תראה לו אותה. אומר לו, תשתגעת, הוא יראה את הבדיקה, הוא לא יקנה! שלא יקנה. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני לא מבין, כנראה אתה לא מבין. אם הכסף צריך להגיע אליו, יגיע אליו בדרך אחרת, אל תדאג. הכל בסדר. בוא'נה, לא מבין אותך. לא, ברוך השם, גם את הקדוש ברוך הוא לא מבינים. זה בסדר. בקיצור, רבותיי, ההוא כנראה כמובן ראה את התוצאות של הבדיקה, הסתובב והתחיל לרוץ. כל החודש מדום פה. אין משהו אחד שהיה להביא. איקס, איקס, איקס. בקאקס דפוק, זה דפוק, גיר דפוק, מנוע דפוק, זה... אין משהו אחד לרפואה. הטורבו גמור, והכל זה שם זה באלפים. הרנוע, אתם יודעים, והצרפתים זה מלא כסף. בקיצור, אין, השם ירחם. יום אחד הגיע אחד, אמר לי הרב, תשמע, לא קוראים קורא ניסים, אבל לא יודע אצלך קרה עוד נס. מישהו בא, אומר, הוא נדלק על האוטו, אבל לא אכפת לו איך האוטו. אמרתי, לא אכפת לו? תראה לו את הבדיקה. עוד פעם, תראה לו את הבדיקה, ואם הוא יחליט שיקנה, זה בעיה שלו, אני הראיתי לו. טוב, מה שאתה רוצה, אני אגיד לך, נראה לי שאתה מפסיד פה. הוא לקח את הבדיקה, הראה למכונאי שלו, הוא אמר, טוב, תקנה. בסדר, אתה יכול לקנות, אם זה מחיר כזה, תקנה. מחיר כזה, תקנה, רבותיי, הוא קנה את האוטו. אמרתי לו בטלפון, אמרתי לי, מה אתה עושה? אמרתי לו בטלפון, תגיד, אתה בטוח מה שאתה עושה? אתה יודע מה זה האוטו הזה? אמרתי לו, זה לא אחד מצדיק חטא כללות, זה התכללה הצדיק תת. רק שתדע. אל תבוא אליי אחר כך בטענות, זה האוטו. אני לא מסתיר כלום. תדאג שלי מכונאי, קוסם. טוב, שיוציא לך שפן מהכובע, מה אני אגיד לך? קח קוסם. אתה קונה? קונה. רבותיי, הוא קנה את האוטו. עוברים שנתיים, מישהו מתקשר אליי. תגיד לי, אתה יכול למצוא מישהו שיקנה ממני את הדבר הזה? בואי נאמר, זה המכה הזאת. אמרתי לו, תקשיב טוב, נשמע. אני מקווה שאתה לא בא אליי בטענות. קרן, אתה היית, אין דברים כאלה. אני לא יודע איך עמדת בזה, אבל איך מוכרים את הדבר הזה? אתה יכול לתת לי כתובת של מגרש? יש מגרש גרוטאות שיקחו אותו. אמרתי לו, נשמע, יש מלא מגרשים, תנסה. החלפתי טורבו עוד פעם, החלפתי זה, אמרתי לו, מה אתה, זה רחם השם, אמרתי לך, זה כללות שכל מצרים בפנים. זה בר מינה נשדים בתוך האוטו. מה אני רוצה לומר לכם? רבותיי, היה לי אופציה לקבל את הכסף, ולכאורה אולי היה מגיע לאותם אנשים. היה מגיע ללבן שיעקב ישבור לו את הראש. אבל בואו נעצור פה. זה דרך של תורה, לא דרך של תורה. בואו נעצור בשאלה הזאת. כן או לא? לא. אז מה כל התירוצים יועילו? אם אני בן תורה, אני לא יכול להתנהג כמו עבריין. זו לא דרכנו. זה חילול השם. אני לא מתעסק. אני יכול לספר לכם עוד סיפורים שהיו לי עם דברים אחרים, מזעזעים. רבותיי, אני אומר לכם, תייצבו לי ימיני, יש מאחורי מלא משוגעים. מלא, שחזרו את זה בתשובה, קרימינלים, חבל על הזמן. אמרו לי, הרב, תן לי רשות, אני לוקח אותו איתי, קצת לפרדס, הרב, בבגאג', אני מחזיר לך אותו טאטלה. אתם לכם אנשים שעשו לי צרות צרורות. אמרתי לו, תקשיב טוב. אני אומר לכם, האנשים כאילו הזדעזעו, אמר, אם אתה עוד פעם מדבר ככה, למדתי בשיא הרצינות. אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך יותר, ואתה לא מתקרב אליי. מה חייבים? אני לא חייבים כלום, אנחנו עוסקים בתורה, והקדוש ברוך הוא יודע מה צריך לעשות. מה שאני אומר זה, רבותיי, להיות בן תורה ולהתנהג כמו עבריין, זה לא זה. ממש לא. אנחנו צריכים לדעת שהעולם הזה רצוף בניסיונות. יש ניסיונות, והיו ניסיונות ליעקב, שהוא היה אמור לעמוד בהם, והוא עמד בהם בגבורה. הוא הראה לכל העולם איך נראה בן תורה. תיתן אמת ליעקב, יעקב, הנה זה איש התורה, סמל התורה. איך נראה בן תורה? אתה עוקץ אותי, אתה מזיק לי, אתה גונב אותי, אבל אני בגלל זה לא משתנה, אני נשאר אותו יעקב. אני נשאר אותו אדם רגוע, אותו אדם שלם. אני לא שובר ואני לא הורס, אני לא מכה ואני לא רוצח. זה לא בתחום שלי בכלל. תרצה להגיע לפשרה, לאמת,
תגיע, לא תרצה, אל תדאג, השם מביא אותך לשם במוקדם או במאוחר. אבל שאני ילכלך את ידיי, אז בשביל מה הלכתי לדרך של תורה? לשקר את עצמי, מתי שנוח לי אני בן תורה, ופתאום קצת לא מסתדר לי, הפסקתי להיות בן תורה, הפסקתי להיות עבד השם, פתאום אני מתנהל בדרך של בר מינן, השם ירחם אנשים, אין שדלו מעלה, ממש לא ככה. וזה תראו רבותיי, אני רוצה באמת בזה לסיים לכם לומר, מה שהרב אמר פה. הרב אומר ככה, הוא אומר ככה, על כן בבקש האנוש חלקו, חלקי השם, אמירה נפשי. מפני שכל מה שהאדם עושה בעבודת השם יתברך, שכרו שמור לו משולם בעולם הזה ובעולם הבא. בעולם הזה, כמו שאמרו חז"ל, מצווה גוררת מצווה. וזהו שאמרו שכר מצווה, מצווה. ואמר חסיד, אין שמחה כבעל מצווה. רצונו לומר שאין רווח כעשיית מצווה, שאין שיעור למתן שכרה. אני רוצה לקחת לכם דוגמה הכי פשוטה בעולם. תראו אנשים שקנו בית. זה היום הנכס הכי, הכי, הכי גדול שיש לאדם. הנכס השני, רכב חדש. חדש, 300, 400 אלף. המאושר? כן ולא. ושמחה מעולה בעצם. כאילו כזה, שמחה ועם חששות, ושיסתכלו עליי, ואיפה הכסף? ושלא יתקלקל לי, ושלא ייקחו לי, כן. הוא לא שמח. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. הדבר הכי הכי עזוי שיש בעולם. התורה מצווה אותנו דבר מאוד מאוד לא הגיוני לכאורה. התורה מדברת איתנו על חג הסוכות שהוא נקרא זמן שמחתנו. ולקחתם לכם ביום הראשון, התורה מצווה אותנו, פרי עץ הדר, שזה האתרוג, כפות תמרים, שזה הלולב, וענף עץ אבות, שזה ההדס, והר ונחל, שזה הערבות. ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. בואו תספרו לי ידידיי, מה כל כך שמחה להחזיק כמה עלים? ונענע אותם. ואתם יודעים איזה שמחה? הרי השמחה הגדולה ביותר שהייתה ביום אחד בשנה, בכמה ימים בשנה, במשך ימי הסוכות, שזה נקרא שמחת בית השואבה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. על מה אתם כל כך שמחים? דוסים. מה יש לכם? בלי רדבול, בלי בירות, בלי קוניאק, בלי ערק, בלי יעקב, יעקב ראשי תיבות, יין, ערק, קוניאק, ויסקי, בירה. אין, יעקב לא נמצא. אין! לכו לחתונות בבני ברק, תראו איזה משעמם. אנשים שלא רגילים, בא, רוצה לכבד. איפה הרדבול? רד? אתה יכול לרדת פה במדרגות. וזה בול למטה. רד. אתה איזה רד ואיזה בול. ערק יש? ערק, קבל, רינה את עמך. תגיד, ראשי תיבות, תגיד את כל הענה בכוח. בירה? תבינה, יש בירה שחורה של מלט מזכוכית לפני 200 שנה מקום המדינה, זה יש. בקיצור, אין כלום. אתה מסתכל על החרדים האלה רוקדים בחתונה, והמלצרים מתעצבנים, בואו כבר לאכול. והם רוקדים, ושמחים, ורוקדים, ושמחים. כשאתה רואה את האוכל שיש בעולמות של בני ברק, אתה אומר, בוא נלך אוכלים את זה, השם יעזור. זה לא אוכל. זה אין לו לא גוף ולא דמות הגוף. היה מישהו, אחד ראה אותו בבני ברק, מדבר עם העוף, אמרו לו, תגיד, השתגעת? מה השתגעתי? אני מכיר אותו, ראיתי אותו פה כבר בער מסמכות. הוא היה גם בחתונה, גם בבר מצווה, גם בברית, עכשיו פעם רביעית. איך אני לא אדבר? אנחנו מכירים כבר מצווה. די. האוכל הוא לא ברמה, זה לשון המעטה. שתייה, אין שם. והריקודים עד לשמיים, אפשר לעצור אותם, כולם זכותים מים. תבוא לאולם, מפואר, מנה 300-400 שקל שבבני ברק שם, באולמות שאני מדבר, זה 80 שקל מנה, 60 שקל מנה. מה? יש כזה דבר? מה 60 שקל? כן? אולמות של בני תורה, זה המחיר. אין יותר מדי, אבל זהו זה. והשמחה עד לשמיים. ומי תחת יכול לראות אולם הכי מפואר בעולם? הזוג הגיע עם לימוזינה, שתו תפוזינה, הביאו את יקוזינה, אל תשאל מה אין שם, הכל זינה בסוף. העיפו יונים, הפריחו יונים באוויר, בלונים, בלון, בתוך בלון, בתוך בלון עם הליום, שלחו דש לירח. זה עולה, הגענו. שופרות, הביאו שופרות של ילידים בשבט זולו. ממש כמו מעמד הר סיני, בקולות וברקים וענן כבד. ענן,
עושים מלא עשן. קולות, קול שופר, הנה קול שופר. ברקים, זיקוקים. איזה זיקוקים, החתן וכלה עוברים בתוך העננים. איזה שואו, אחי, איזה שואו. השואו, מו, גו, אחי, ספר לי מחר איך הם נראים. איך נראית החתונה עצמה? לא, לא חלילה שאני בא לזלזל, רבותיי, זה מהות. אני נמצא בחתונות של חילונים, שבאים חבר'ה חילונים, חתונות שאני אני, אני, אני נמצא עם בעלי תשובה, ואני מקים אותם לרקוד, והם מושכים את היד, כאילו אני ביקשתי עם איזה משהו נורא. אז אני שואל, למה אתה לא קם לרקוד? כבוד הרב, אני לא יכול, אני סחי, כבוד הרב. חכה שנייה, אני מלא את הראש, וואלה, אתה תראו אותי עף פה. זה לא אתה רוקד, זה בקבוק רוקד, יא אהבל. אצלנו רוקדים בני אדם, לא בקבוקים. הוא צריך סמים, הוא צריך... רבותיי, כל זה לא קיים. השמחה באה מפה. העושר בא מבפנים. השמחה במעשה המצווה ממלא אותי. השמחה בקבלת השבת ממלא את היהודי. בלי קשר למה יש לו לאכול ומה אין לו לאכול. אפילו אם הוא יעשה סעודה קטנה, כמו שהגמרא אומרת, שהוא לקח ככה רק דגים מטוגנים ב... בקמח. דברים פשוטים של עניים. אבל הוא שמח. היה סיפור מהבעל שם טוב הקדוש. תשמעו סיפור, בזה אני אסיים. בעל שם טוב הקדוש, פעם בשבת, בדיוק, הבעל שם טוב היה רואה למרחקים. היה יודע מה נעשה בכל העולם כולו. פעמים היה שם בתלמידים, סוגר את העיניים והפנים שלו נהיות אדומות, אש. ואז הם יודעים שהוא לא פה. ממתינים, ואז אם מתמזל מזלם, הוא מספר להם, אם לא, לא. יום אחד ליל שבת. בעל שם טוב ככה, אחרי שהם שרו ככה שיהיה שבת, בעל שם טוב סוגר את העיניים, והפנים שלו נהיות כמו לפידים. וואו. ואתם מסתכלים, אני אין לפערה, מטייל עכשיו. אין בעיה של תחומים, אין בעיה של טלטול, הוא מטייל בעונה. הרב חזר, ראו את הרב צוחק. באמצע שהעיניים שלו סגורות והוא אדום, הוא צוחק. אחד התלמידים מעיז ואמר, רבנו, המחילה, אבל תורה אם ללמוד אני צריך, מה היה פה, הרב צחק. אמר, אני אגלה לכם. יש זוג יהודים מבוגרים שהם עניים מרודים. והם בליל שבת עכשיו, אשתו עשתה מרק. אבל מה זה מרק? מים, חתיכת גזר אחת, עם השפיץ של העוף, של השפיץ שיש בכנף, זרקה את זה בפני שיקבל קצת צבע של שומן. וזה המרק, כמה יטריות, יכול לספור אותם, נער יספרן. וזהו. והבעל, הם עושים קידוש, והם שמחים. הם גמרו את הקידוש, ובעלה אומר, תביא את הלחם. מביאה את הלחם, עושים נטיית ידיים, ברך המוציא. באיזה שמחה הם אוכלים את הלחם. אשתי, תביא את הדגים. דגים, אין לו דגים בכלל. מביאה לו צלחת מרק. הוא אוכל. אשתי, איזה דגים, השם יברך אותך. איזה דגים. זה, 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 זה כנראה מהדג של, ששמור לצדיקים לעתיד לבוא, זה מהלוויתן הגדול. מה זה? טוב, הוא שר שירים. עכשיו תביא את הבשר. עוד פעם מביאה לו צלחת מרק. וואי, איזה בשר. איי, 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 איזה בשר. עוד פעם מרק. עכשיו תביא אשתי את הלפתן. עוד פעם צלחת מרק, איזה לפתן. עוד הפעם אותו סיפור. אחרי שהם כל כך נהנו לאכול, הבעל קם עם אשתו והתחילו לרקוד. ישמחו במלכותך, הוא אומר, לכן צחקתי. כי כשהוא צרקד עם אשתו, בשמיים מלאכים רקדו איתם ביחד. אמר הבעל שם טוב, נכון שאתם נראה לכם מוזר? בוא איתי. לקח אותם לביתו של אותו האיש, אולי הגר רחוק. דפקו בדלת. הם שומעים שירה. רבי, שלום, ברוך הבא. אמר לו הרב, תגיד לי, תספר לנו מה עשית השבת. הרב, אני מקווה שלא חטאתי, הרב בא להתרות בי. לא חלילה, תספר לי מה עשית. הוא סיפר על המרק ועל הזה, וכל מנה הוא אמר, זה דגים, זה עופות. ומה עשיתם אחר כך? הרב תיכעס עליי, מה עשיתם? אנו רקדנו. אמר לו, תודה לך. כשאתם רקדתם פה, רקדו אתכם ביחד מלאכי השרת שם למעלה. השמחה הייתה אמיתית. רבותיי, תדעו לכם, הכל פה. הכל מתחיל בראש ונגמר בראש. אין שום דבר חוץ מזה. מה שאתה תחליט, זה מה שיהיה. אני טוען, אנשים נוסעים עכשיו לחו"ל, לטייל, אני בשנייה שמה, בדמיון, הופ, חבר'ה, אני שם. אני טייל עכשיו בוונציה,
איזה יופי, סירות בין הבתים. אני לא צריך לטוס, אין סכנת הדרכים, בשנייה אני שם. מה צריך להיות שם? מה זה ייתן לי? אבל בסוף אני לא אחזור הביתה, יישאר לי משהו מוונציה. חור בכיס יישאר. מה אני צריך את זה? יש לנו נופים יותר יפים מארץ ישראל. יש לנו אדמה קדושה יותר מארץ ישראל. צריך לחפש את חוץ על הארץ. ארץ העמים, תומת ארץ העמים. כל אחד צריך לדעת שמי שעוסק בתורה, המוח שלו משתנה לגמרי. חשיבה שלו נהיית אחרת. יכול להיות שלהרבה אנשים אנחנו נראים קצת מטורפים, ואולי לא קצת, הרבה אפילו. אבל זה מעניין את הסבתא, אתם יודעים. אנחנו שמחים בחלקנו, נהנים, מאושרים. אתם יודעים כמה כיף זה להרגיש בתוך הנפש שלך שניצחת את עזר הרשמה. וואלה, יכלתי לתת לו את האוטו, להחזיר לו את האוטו, לשבור לו את העצמות, להתנקם בו על כל מה שהוא עשה לי, ואני גם מקבל כנס. הוא לא יעיז לפנות אליי בחיים שלו. אבל לא, אתם יודעים איזה כיף זה לנצח את זה? לא! אני לא עושה את זה. וואו, אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא לא יחזיר לי את זה? יחזיר, גם יחזיר. לא הולך כל הדרך בחיים שלי. ולא חיים שלי, כל חיים של כל אדם ואדם. כשאתה תלך עם הקדוש ברוך הוא, אתה תראה שיש לך עשייתא דשמיא מעל הטבע. דברים לא הגיוניים מסתדרים לך. אין היגיון בכלום. שום דבר, אין היגיון. הכל מתהפך. לכן, החי והאהובי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. תדעו לכם, אין בעולם דרך. עזבו את העולם הבא. אתם יודעים, הנצרות מבטיחה רק עולם הבא. האסלאם מבטיח עולם הבא. והתורה שלנו מבטיחה עולם הזה. ואת זה אין באף מקום. אין. התורה מבטיחה עולם הזה. איזה בית יהיה לך, איזה ילדים, איזה חינוך, איזה תואר, איזה מידות, איזה יראת שמיים. לא, אף אחד שלא יבוא ויקשה לי עכשיו, אבל יש גם דתי. בכל, מישהו אמר שלא. אבל הדרך, עזוב את השוליים. אין מקום שאין שם לא טוב. איך אומרים ברחוב, פתגם, בכל בית יש שירותים. אין מה לעשות. אבל אני מדבר על אלה שהולכים באמת בדרך התורה. ותראה לי בנו לעובדך באמת, הולכים בדרך שלך. רבותיי, אין בעולם, אין מציאות של עולם מדויק ומסודר כמו התורה שלנו. אין דברים כאלה. אשר אותו האיש שזוכה ללכת באותה דרך שהתווה זה שברא אותו. הוראות יצרן. אני לא מאמין שיש בעולם מישהו שיש הוראות יצרן של האוטו של המרצדס שלו. כמה שווה מרצדס? מיליון, 2 מיליון. אתה יודע מה, מרצדס מיוחדת 5 מיליון. כמה אתה שווה? מישהו מוכן למכור פה יד אחת? יד אחת. ב10 מיליון. תעשה חשבון, כמה אתה מוכן? אין מחיר. אז אין לך מחיר, נכון? עשיר, ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. אז אני שואל, אם למרצדס לא היית מפחד לעשות משהו שזה לא הוראות יצרן, פן תתקלקל למנוע או הרכב, בכלל לא, אז איך אתה מאמר על הגוף שלך, על הנשמה שלך, שזה, אין לזה מחיר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. להתחזק, לקחת עצמנו לידיים, ולדעת, אתה לא עושה טובה לאף אחד. לאף אחד אתה לא עושה טובה, רק לעצמך. גומן נפשו, איש חסד. מי שעושה חסד, החסד הראשון זה לעצמך. הקדוש ברוך הוא יעזרנו. דבר כבוד שמו שנזכה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים, בדרך טובות, בדרך ארץ, ביושר, לא לגנוב ולא לגזול, לא לשקר, להיות ישרים, ואז ודאי לישרים נבעה תהילה, נזכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן ואמן. רבותיי, יש מסיבת חנוכה, כמו שאתם יודעים, במשך כל שנה ושנה, זה מסורת, זו מסיבה, אני מדבר לא רק עליכם, גם אלה שרואים אותם דרך הערוצים. צריכים לדעת שהמסיבה הזאת, רבותיי, זה לא איזה מסיבה שאנשים חושבים באים, יושבים, אוכלים סופגניות. ממש, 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 ממש לא. זה מסיבה שכל מי שהגיע, אני מדבר איתכם על אנשים רציניים וכבדים, חברי כנסת, רבנים גדולים, מי שהגיע אמר, הרב, לא בשביל להתחנף אליי. אמרו את זה גם אחד לשני. אין דברים כאלה בעולם. רבותיי, זה המסיבה באחריות הכי גדולה שיש בארץ מסיבת חנוכה. 3,000 איש מגיעים, וזה שמה... אין דברים כאלה, אם זה מתוך הדברי תורה, והשירה, והזמר, וכל המכלול של הערב מלא וגדוש. אתם לא מבינים כמה אנשים התחזקו במסיבה הזאת. שנה שעברה אנשים, הם לא האמינו לי, אני שאלתי זמורת, אומר לי, שמה, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אנשים ישבו עד מתי, 1:15? 1:30 בלילה, אולם מלא, אתם לא מאמינים. בואו נלכו הביתה. 1:30 בלילה, הרב גלזר מדבר, וכולם יושבים על הכיסאות. אומר לי, שמה, ראיתי, אבל לא ראיתי בחיים שלי. 10, כבר ריק. 1:30 בלילה, מקום פוצץ. אין דברים כאלה. רבותיי, תדעו לכם שזו זכות גדולה לכל אחד ואחד מכם להגיע.
להתחזק ולחזק את האחרים. כל אחד שמגיע זה מחזק את האחרים, כשכל אחד שרואה עוד אחד ועוד אחד, ודאי שזה כוח. אז לכן, יש כרטיסים לקחת, להשיג כרטיסים, יש כאלה שיש להם את הכרטיסים האלה ששלחו להם, מהוראת קבע שיש להם, יש כאלה שלא, אז קונים. ודאי שזו זכות גדולה לכל אחד ואחד מאיתנו, זה יהיה במוצאי שבת, בנר השביעי של חנוכה, עד חנוכה מתחיל ביום ראשון, ונגמר ביום ראשון הנר השמיני, אז הנר השביעי במוצאי שבת, שם זה יהיה, אחר המסיבה, באולמי ונישן, בפתח תקווה. אולמי ונישן, זה מסורת כבר של שנים שאנחנו שם, בשעה 7:30, זה פתיחת שערים, ורבותיי, שכל אחד ידאג לזכות גם את האחרים, לקחת כרטיסים לעצמו, לאחיו, אחיותיו, חבריו, לפרסם, להגיד לאחרים. לא שאני דואג, אני יודע, זה... יש אנשים אמרו לי, אנשים לא מבינים מה זה קרבנו. אנחנו לא תלויים בזה או באחר. הרב, אם לא תביא את הזמר הזה, אז לא יבואו. הבאתי בכוונה זמר שלא כל כך נחשב, היה מפוצץ. אנחנו לא תלויים בזמרים, רבותיי. אנשים מעריכים את הפעילות של המקום, אנשים יודעים מה אנחנו עושים. לא שאני חייל הבא לתפוח לעצמי על השכם, אבל אני יודע מה אני עושה. אני יודע את האמת. זה לא איזה צ'יזבט. אני משקיע את חיי. רבותיי, אני יושב איתכם פה, יש לי חום. אני לא מרגיש טוב בכלל. אני לא מוותר על שיעורים, אני לא מוותר כשהיה לי, הייתי לכיסא גלגלים. אין אצלי ויתורים על שיעורים. זה שבת, זה יום שני, זה יום שלישי, זה יום חמישי, זה מוצאי שבת. זה כל השבוע במרוץ אחרי אנשים. הרב, אלו, בית אבלים, תגיע. כמו חייל, אני מתייצב, הולך, היום עשיתי בית אבלים. כל רגע, זה... אתם צריכים להבין, זה לא... ואני מדבר חוץ מכל הפעילות של המקום הזה, ואם זה המדרשיות של הבנות, ואם זה כל מה שמסביב. אז אתם צריכים להבין שאנחנו עובדים באמת מסביב לשעון, ולא סתם אנשים אוהבים. כי הם יודעים, יש פה עבודה. לא חייה שאני מדבר לדבר על אחרים, חלילה. אבל אצלנו, רבותיי, יש עבודה מסיבית. ושיהיה בריא, הבן שלי, רבי שמואל, כולם יודעים שכשהוא עושה משהו, הוא עושה את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. באמת המסיבה הזאת משנה לשנה, כל פעם זה יותר מטורף מפעם הקודמת. אתה לפעמים אומר לעצמך, כבר אי אפשר לעלות יותר, ובא פעם הבאה, אתה אומר, שנה שעברה, זה היה בדיחה, למצל שנה. וככה זה, ברוך השם, באמת יפה ומושקע וכיף, פשוט נעים לעיניים ואיזה מסכים ואיזה תפאורה, אין דברים כאלה. והרבנים שמגיעים, גדולי תורה, הרב דוד יוסף מגיע כל שנה, והשנה כנראה שגם, ככה מסתמן שגם הרב יצחק יוסף יהיה, והרב גלזר, ועוד מלא רבנים שיושבים בשולחן הנשיאות, וחלק ידברו, חלק לא יהיה זמן שידברו, הרב גלזר בסוף, שנותן לאנשים לצחוק עד דמעות. באמת, ערב אין דברים כאלה. יהודה שוקרון שיהיה המנחה, שהוא גם כן מצחיק את כולם, עושה עבודה כמו שצריך. אנחנו, רבותיי, בלילה הזה רוצים להפיק את המרב. אנחנו לא נותנים יותר מדי דרשות, אנחנו רוצים שאנשים גם ייהנו מהמוזיקה, יכולים ללכת למקומות ולראות. יש זמרים, אבל הזמר לא שר בכלל. נותנים לו איזה שיר אחד, וכל הערב, אצלנו אין איזה. רבותיי, השמר שר, יש לו את הזמן שלו, משמח את הציבור, אנשים נהנים, אנחנו שמים את הדגש על כל הכיוונים ועל כל העניינים. לכן אני אומר, כל אחד ואחד מאיתנו יראה לבוא ולא להפסיד את זה. האמינו למי שיפסיד, לא יוותר, לא יסלח לעצמו. תגיעו, תהנו, בעזרת השם יתברך, בעולם יהיה איתנו, בעזרת השם יתברך, שבאמת אפשר לקנות כרטיסים גם דרך האתר, כן, להזמין, לקנות, ובעזרת השם יתברך, נזכה באמת לקדש שם שמיים ברבים, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.